שלום וברוכים הבאים לפרק השני בפודקאסט שלי, כתיבה תמה. שמי רחל נתן כיסוס, ובפרק הזה רציתי לדבר על אבל מתמשך. אנחנו גרים בפלורידה, בעלי, אני ושני ילדינו הקטנים, ליב בן 3 וג'יג'י בת 1.5 שנה. לפני שבועיים חמי נפטר. יום לפני כן חמתי דיברה עם בעלי וסיפרה לו שאביו מאושפז במצב לא טוב, וכדאי לא לחכות ולהגיע לישראל בהקדם האפשרי. לאותו יום כבר לא היו עוד טיסות לארץ, והכרטיס הכי מוקדם היה ליום למחרת. בני זכרונו לברכה היה חולה כבר תקופה, וכל השנה האחרונה הייתה מלווה באי ודאות לגבי המצב שלו. כמה זמן נשאר לו לחיות לצד הסרטן שאכל אותו והתפשט בתוכו במהירות. אני נמצאת בשנת אבל על החי, תכף האזכרה של יששכר, והכל מרגיש דחוס ומלא ברגש שביר וכואב. שבועיים לפני כן היינו בארץ, כל המשפחה, בילינו עם סבא בני, ומבלי שידענו, אספנו זיכרונות שמחים אחרונים, והנה, תכף חזרנו והחיים הפכו פנים. הכל קרה נורא מהר. אני שוכבת במיטה באותו לילה, לפני הטיסה של רועי לארץ, ומתפללת שסבא בני יחזיק מעמד, שיחכה לרועי, שלא יעצום את עיניו לפני שרועי מספיק להחזיק לו את היד החמה ולהסתכל לו בעיניים בפעם האחרונה. ותפילתי גם הייתה עבורי. ביקשתי מסבא בני שיחזיק מעמד כדי שאני לא אצטרך להיות הראשונה שתנחם את רועי על מות אביו ברגעיו הראשונים. הרגשתי איך אני נלחמת מול הטראומה שפרצה אצלי בשנה האחרונה, ובאותה נשימה הרגשתי כל כך רע שכך אני מרגישה, אבל הטראומה הרגישה לי גדולה מעבר לכוחות שיש בי באותו רגע. הרגשתי שאני צריכה לשמור על עצמי כדי לא להתפרק מול טבע החיים. כל הזיכרונות מהשנה האחרונה, רגעי ההודעה בפרט, שיששכר נהרג וכעבור 3 חודשים נדב נפטר, הרגשתי שכוס האובדן שלי מלאה ואפילו גולשת, ואין בי מקום לעמוד מול בשורת מוות נוספת. לפחות לא ברגעים הראשונים. בבקשה בני, אל תמות. לפני שרועי מספיק להגיע אליך אני מתחננת. והוא עשה מאמץ גדול, כי הוא סבל נורא. אולי בגלל שהתפללתי כל כך חזק הוא לא נפטר באותו הלילה. אני יכולה להגיד שההשגחה הייתה איתי. עם בני אולי פחות. אני מצטערת. יום למחרת בבוקר רועי מתארגן ונוסע לשדה התעופה. תחושה כבדה אופפת את הבית ואותי שוב פעם. טיסה לארץ בפעם השלישית השנה, והסיבה רחוקה מלהיות שמחה. והנה הוא עובר את הבידוק הביטחוני, ורגע לפני שהמטוס ממריא הוא מקבל הודעה שאבא עצם את עיניו. ואני יכולה לדמיין איך הוא מרגיש. טסתי לשתי הלוויות. הגרון שלי נחנק כשהוא מודיע לי. רגע לפני שהקשר בינינו מתנתק ל13 שעות. כל שאני חושבת זה שעכשיו הוא יישאר לבד עם המחשבות והדמעות, בלי אף אחד קרוב שיחבק אותו ברגע הכואב הזה. אני זוכרת שמה שאותי ניחם כל הדרך לישראל בטיסה זה שהייתי במטוס לפחות הכי גבוה בשמיים. הרגשתי כל כך קרובה אליהם. קיוויתי שרועי גם ירגיש ככה. אני רוצה להקריא שיר שכתבתי בעקבות אותן תחושות, כשהאבל נכנס בכוח שוב לביתנו. אם תשאלו אותי איך זה מרגיש לארח שוב את האובדן בבית, תגיד, כמו פרפר לחוד בכיסוי מנורה, אין באמת מנוחה, בחלל גדול שיהיה מרגיש קטן וסוגר. רגעי החופש קצרים, תלויים בחסדי המילים, אם ידליקו את מתג הכאב, או ישירו את החלל כבוי, שקט. וביום יש את השגרה, וכשמחשיך ונדלקת הנורה, האמונה קצת נחוות, עולות שאלות, תהיות, ומי שמסתכל עליי מבעד לכיסוי המנורה רואה אותי נעה במהירות, חגה סביב עצמי, כשאני בכלל קמה ונופלת. נכון, רואים שמיים מבפנים, אבל דרך זכוכית מאובקת.
אולי בגלל שאצלי הכל טרי ואני עוד מעכלת, אז קשה לי להכיל אובדן נוסף. קשה לי גם להסתכל לרועי בעיניים, כי אני יודעת כמה לא פשוט להמשיך בחיים כשהמוות נקש בדלת. אולי אני יותר אוהבת להיות במקום שמרים ותומך ומחזק, ועכשיו אני מרגישה שאני צריכה לשמור את המילים המחזקות לעצמי לרגעי השבירה שמבקרים אותי תכופות. אלה היו המחשבות ביני לבין עצמי. רועי גם איבד את אחיו הבכור בפתאומיות לפני עשור, ובאותה שנה איבד גם סבא וסבתא. הוא יותר מכולם יודע בדיוק איך זה מרגיש. כמה כוחות צריך בשביל לעמוד מול הטראומה ולהישאר חזק בשביל האדם שמולך. כשפתחתי בפניו וסיפרתי לו על תחושותיי, בכינו שנינו. גם אצלו ירדה אבן האבל הכבדה שרבצה עליו מזה כבר שנה. שיתפתי אותו בצורה הכי גלויה, איך אני מרגישה. ומה אני אגיד? אלה היו המילים הכי מנחמות שיכולתי לומר. וזה כל מה שהוא היה צריך לשמוע. ואז בירכתי על הרעה, כמו על הטובה. עד כאן להפעם. אשמח לקרוא מה עלה בכם תוך כדי שהזנתם לפרק, וגם סתם מחשבות על הפודקאסט, בכללי, איפה הוא פוגש אתכם. עד הפעם הבאה, תודה שהייתם איתי. נשתמע.